כאן לחומרי נפץ, וכמומחה לשיגור זיקוקים, הוא היה משגר זיקוקים לשני שכונת בורחוב, גבעתיים, פעמיים בשנה. פעם אחת ביום העצמאות, ויש פה מי שראו את הזיקוקים ביום העצמאות בכיכר נוח, שהייתה כיכר אז. אבל הפעם הלא צפויה היא במוצאי יום הכיפורים. מה פתאום בן אדם משגר זיקוקים במוצאי יום הכיפורים? מהטעם הפשוט שילדיו נולדו ביום הכיפורים או לפני או אחרי. רן, גיל ודיצה, עם השמות השמחים כל כך, נולדו סביב יום הכיפורים. אז הוא משגר זיקוקים, אממה. שכונת בורחוב, שהייתה שכונה של פועלים, הוא בא מפיקויוסים, היה אחד שומר מסורת. אחד היה הולך לבית הכנסת וזה וזה בא. זה היה לא בא לו טוב, הזיקוקים לקראת מוצאי יום הכיפורים, ככה לא בדיוק עברו את יום הכיפורים. ואז הוא שלח מכתב תלונה לבן גוריון, לפני הקמת המדינה, בן גוריון היה ראש הסוכנות היהודית,